לעשות צרכים בטנק זה מורכב, יש קסדה, יש שקית, משתדלים לא להגיע למצב הזה, פותחים את השקית, ובהצלחה. יש? כל פעם שאני על הגדר פה בקו הזה, אני מדמיין איך הולכת לראות המלחמה ואיך אתה הולך ברגע להיות מותקל. גלעד שליט מלווה אותנו פה כל הזמן, זה לא הולך לקרות שוב פעם, אני בטוח. אם היו יוצאים למחבלים מול הטנק, הייתי יודע להתמודד איתם מהר. מניעים ונוסעים לאותו מחבל, משמידים אותו, אין עם זה בעיה. אני פז טפירו, בן 22, מקריית חיים. מפקד מחלקת טנקים, מפלוגת ומפירים פרי, הגדוד 52. אנחנו נמצאים בגזרת כיסופים, חטיבה דרומית, רצועת עזה. נהג תניח. הקטע עם הארפד זה קטע שנכנס שהפלוגה הוקמה, הצבע היא ביתר ירושלים. גם חירניק שתשאל אותו על ומפירים פרי, הם יגידו לך שהם יודעים מי זאת הפלוגה הזאת. שריונר משתדל לא להיות חשוף בצריח, בלי ספק. גם בצוק איתן חטפו ירי של צלפים, שני מפקדים שעמדו גבוה בכיפה. שים רגל, חכה. אתה מוכן לרדת? רגע, רגע, רגע. נמצא עם הצוות כל הזמן, מתקלח איתם, אוכל איתם, ישן איתם. הם יודעים עליי הכל, אני יודע עליהם הכל. אין שום דיסטנס. אפשר להפליץ בטנק? תלוי מי. הנהג מותר, זה נשאר אצלו. פלוגה, פלוגה, פט של הגדוד, דגל ישראל. קצת מוציא לחירניקים את העיניים, והמגדים לא תמיד אוהבים את זה, אבל הם מתרגלים מהר מאוד. מחזור ראשון, שני, לובשים רצועות חלקות כאלה, שחורות. אפשר לראות את כחלון, שהוא כבר ותיק, אז הרצועה שלו זה רצועה של ותיקים. אנחנו רואים את החמאסניקים, נמצאים סביב הגדר. כמו שאנחנו מבצעים עליהם תצפיות, הם מתצפתים עלינו גם. שואל. זה קו שהוא חם, והשקט פה זה שקט של לפני הסערה. זה קיטבג נילונים. קיטבג חירום למלחמה, נתחיל זה מגבת, פרקל היגיינה, תחתונים, גרביים, נייר טואלט, שתי גופיות וסרבל, מנוילן. זהירות חותר! אתה מסתכל על הלוע של התותח, אם הוא כסוף זה אומר שהצוות בא ושפשף ושימן. אני מאוד אוהב את הטנקים. הנהג אוהב שיהיה לו ריח טוב, והתותחן אוהב שהצגים שלו נקיים, וצובעים את הטנק כמו שצובעים חדרים בבית, ומנקים את המקלעים כאילו זה החדר האישי שלנו בבית. אוהבים את הטנקים, מתמכרים אליו.